וכן אני מבין אותך, זה לא פשוט להיות איתי כל כך. תבואי כי אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. קצת משוגע, קצת לא שפוי, קצת מוזר, קצת לא צפוי, והרבה בך מאוהב, מאוהב עדיין. קצת שמח, קצת עצוב, כל כך רוצה לתת לך שוב נשיקה ארוכה על השפתיים. היו לנו רגעי שבירה שטלטלו את הסירה, לצד האושר השמחה מתי תביני